כן, מה קורה אנשים? כן, פה אנחנו בנינו, כפי שאתם רואים, שער לגיהינום. שם זה ככה, כאילו, בית שם בפנים, כן. אז בואו נתחיל לראות את הספאון שלנו. והיום, כפי שאתם, כאילו, אני עשיתי ספאון, לא כל כך השקעתי בספאון, אבל בסדר, והיום אנחנו רואים הישרדות, עושים כל מיני דברים, כן, הכל, וכן, כן, עושים בשרתים, יהיה כיף. אנחנו נעלה המון סרטונים, כפי שאתם רואים זה גם סרטון פתיחה. פרק ראשון. תביא לי גולדן אחד. גם אני חייב אשכרה. תביא כמה. יא שמן, מה אתה מביא לי אור של פרה? כן, אנחנו בית. היום נעשה הישרדות, אני לוקח חכה והולך לדוג. כן. לייק פלוס סב כמובן, אנחנו רוצים המון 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 סבים. אנחנו נשקיע כל סרטון 30 דקות, משהו כזה. כן, כן, אבל אנחנו לא יכולים, אז אנחנו חייבים למצוא מישהו. אנחנו נשקיע ממש, אבל ממש בסרטונים. אתם תאהבו לראות אותם. אנחנו מבטיחים לכם, אנחנו נעשה סדות, הכל, אנחנו נשקיע. כן. אני אעשה בוקר. לא, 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 לא תעשה. בא אליי. נו, למה, אחי, למה? טוב. הלו. לקקר. בבצ'סטים יש לנו דברים, ואנחנו בלי אקים. מבטיחים לכם. אז מי שרוצה את הסקייפ שלנו, אנחנו נכתוב אחרי זה, אנחנו מבטיחים. נעשה המון פלאגנים. זהו, חצי לב, יפ. תביא לך. רוצה שאני ארגיע עוד? כן, אז אנחנו, כפי שאנחנו אומרים, לייק פלוס סב, בבקשה. אנחנו נשקיע המון, רק תגידו לנו לייקים וסרדים. כן, אבל עכשיו אנחנו ממשיכים קצת להיות איתכם. איזה סרטון פתיחה. כן, רגילה. ביי,